אז ככה, האם אלוהים באמת קיים? אולי זה המצאה של כל האנשים באמת כדי לנסות לשרוד איכשהו את החיים? שאלה טובה, אין אדם שלא שואל את השאלה הזאת, יהודים וגויים. יש לשאלה הזאת שתי תשובות, תשובה דתית ותשובה חילונית. אני אתחיל דווקא בתשובה החילונית. אדם חילוני בלי קשר לדת, שום דת. מתבונן על העולם, מתבונן על הבריאה, מתבונן על גוף האדם, רואה מוח, עיניים, לב, כליות, רואה ציפורים, חיות, מערכות, עצים, דברים מטיפה ששוטלים באדמה, יוצא עץ עם פירות עסיסים. אדם בר דעת שהמוח שלו עובד ומתפקד, הרי מבין שיש כאן איזה מתכנן ליצירה. הרי לא ייתכן שדבר פשוט, אפילו הקוס הזאת שלא שווה אפילו סנט, אף חילוני בעולם לא יטען שהיא נוצרה בצורה אקראית. אם יבוא חילוני ויטען שהכוס הזאת נוצרה מפיצוץ מקרי באיזה פח זבל, כולנו נאמר שצריכים להשפז אותו באברבנל. כל החילונים יודו. אז אם הכוס הזאת שהיא לא שווה סנט, מבינים שהיה לה מתכנן ועשה לה צורה סימטרית וידית וכל הצורות האלה פה, מבינים שהיה ליצירה הזאת יצרן, ככל שהיצירה יותר מתוחכמת, ודאי שיש יצרן, וזה גם מעיד על גדלותו. לעשות כוס כזו לא צריך להיות גאון גדול. לייצר כיסא מעץ לא צריך להיות גאון גדול. לייצר מצלמת וידאו, או מטוס, או מחשב על, אז הם מבינים שזה אדם הרבה יותר חכם, והשקיעו בזה הרבה יותר תבונה. לכן כל חילוני, בלי קשר לדת, יודע שיש כלל בטבע. אם יש יצירה, יש לה יצרן. וכל יצירה שנוצרה אי פעם על ידי מישהו בעולם, תמיד הגיעה עם ספר הוראות איך משתמשים ביצירה ומה תכליתה של היצירה הזאת. זאת אומרת שעכשיו אתה קונה איזה מוצר אלקטרוני ואתה מביא אותו הביתה, אתה פותח את הספר הוראות, okay. יש דברים שללא הספר הזה לעולם לא תדע שהמכשיר הזה יכול לעזור לך. כמו לפטאפ, יש כל כך הרבה פונקציות, מה קורה כשהוא נתקע, כשהוא קופה, מה קורה כשהבטריה היא ככה וככה, אז נותנים לך את כל ההסברים. ושם מסבירים לך איזה דברים המחשב יכול לעשות עבורך. כשאנחנו רואים כזה עולם, ורואים כזו יצירה, ומתבוננים ורואים שהיצירה הכי מתוחכמת בעולם זה דווקא האדם, והאדם שולט בכל הטבע לצרכיו. כל חומרי הגלם, ברזל, אבן, חול, כל הדברים, עצים, הכל נוצר לשימושו של האדם. הוא בונה בזה בתים, רהיטים, כל מיני דברים, תכשיטים וכו'. זה הכל לצורך האדם. החיות, אמנם חלקם חזקות יותר פיזית, אבל מבחינה מנטלית, האדם שולט בכל החיות, שולט בכל חומרי הגלם, כל העולם נוצר עבורו, וממילא המסקנה הלוגית, זה שהיצרן שיצר את היצירה המתוחכמת הזאת, בחר שהאדם יהיה הדבר הכי מרכזי והכי חשוב בבריאה. וממילא כל שאר הדברים נוצרו לשימושו כדי שהוא יוכל להגשים את מטרתו בחיים. עכשיו השאלה שנשארה היא, מה תכלית חייו של האדם? אם הכל נברא עבור האדם, למה בדיוק האדם נוצר כאן? מה תכלית יצירתו? אבל לומר שהאדם נוצר מאיזה פיצוץ מקרי, ומוח עם 10 טריליון חיבורים, הכל התחבר לבד, ודאי שאף אחד לא מאמין לשטות הזאת. ותדע לך, אני אומר לך, מניסיון של 28 שנים, הרי אני כבר התווכחתי עם אין סוף אנשים שהגדירו את עצמם כאתאיסטים, ופרופסורים, ודוקטורים וכו'. אף אדם בעולם שאומר לך שהוא אתאיסט, אף אחד מהם לא דובר אמת. אף אחד. אין כזה דבר אתאיסט. זה סתם בלבולי מוח. כולם יודעים שלעולם יש יצרן. הוויכוחים הם מי הוא היצרן. האם זה באמת אלוקים? האם יש לזה קשר לתורה של היהודים? אולי באמת זה לא קשור בכלל לדעת? סתם יש יצרן, יצר אנשים, זרק אותם פה, זרק להם טבע, וממילא הם מתקדמים. אבל יש דברים שנוצרים יש מאין. כגון? אפילו דברים חיים. כגון? תשים תפוח. במשך 3 שבועות. כן. ככה, איך שהוא עומד פה, ייצאו תולעים. והוא היה תפוח לפני. אז אני אגיד לך. אז התולעת נבראה על ידי האלוהים? לא, התולעים... או שהיא נוצרה כתוצאה מריקבון? התולעים לא נוצרים יש מאין. אני אתן לך דוגמה. בתורה כתוב, יש פסוק שמדבר על התולעים, כתוב, וירום תולעים ויבאש.
זאת אומרת, באים התולעים, ואז האוכל מתחיל להסריח, מבחינת ריח. אז אלה שקראו לעצמם אתאיסטים לפני 700-800 שנה, עטו על הפסוק הזה כמוצא שלל רב. אומרים, אתה רואה? יש טעויות בתורה. בתורה כתוב, היה רום תולעים, קודם כל יש תולעים, ואחרי זה הוא מתחיל להסריח, אבל זה לא נכון. קודם כל בא הסירחון, הבשר או הדג מתחיל להריח לא טוב, כעבור יום יומיים מופיעים הרבה תולעים. ככה שאלו לפני 800-700 שנה, אמרו, תראה, אז לא היה מיקרוסקופ הרי, אי אפשר היה לראות בעין בלתי מזוינת את התולעים המיקרוסקופיים. אז באמת היו הרבה רבנים לפני 700 שנה שהיו נבוכים, אומרים באמת, במציאות רואים שקודם כל מגיע הריח, ואחר כך מגיעים התולעים. אחרי שהמציאו את המיקרוסקופ, ראו שהרבה לפני הריח כבר יש תולעים מיקרוסקופיים, והם רוחשים כבר על הדג או על הבשר, ורק כשהם גדלים לגודל שהעין של האדם רואה אותם, אז גם מגיע הסירחון. למה? כי בתורה כתוב שתולעים מיקרוסקופיים מותרים באכילה. מה שאי אפשר לראות בעין בלתי מזוינת, אין על האדם איסור לאכול אותם. ברגע שאדם בעין בלתי מזוינת יכול לזהות את התולעים, אז ודאי שאסור לו לאכול תולעים, הם לא קשרים. אז במילא כשכבר אפשר לזהות את התולעים, זה בא ביחד עם הריח כדי להזהיר את האדם, תיזהר מהדבר הזה. אבל כל עוד אי אפשר לראות את התולעים, אין ריח, כאילו שאין נפקמין על הריח הזה. הוא לא אמור להזהיר. מעניין. אז בעצם מה שאתה אומר, אם אנחנו נפשט את זה, יש יצרן שנקרא אלוהים, לפחות לעם היהודי ולעמים רבים נוספים, שאין ויכוח על זה שהאלוהים הוא אחד, כל אחד עם התורה שלו, אבל אלוהים הוא אחד. כן, לגבי זהות, זה שיש יצרן זה לא שאלה יהודית. זה גם הגויים שואלים, מי ברא את העולם הזה, מי ברא אותי, מי מחיה אותי. לא, אז אני אומר, כמו שהאדם מייצר נגיד שעון, עם הרבה ברגים וגלגלי שיניים ומאות חלקים, שביחד הם יוצרים תנועתיות, וככה מחוגים ממשיכים לעבוד, ככה אלוהים יצר אותנו, לכל אחד יש משמעות קטנה, אנחנו ברגים קטנים במערכת, כל אחד יש לו משמעות בעצם בחיים הזה, אבל לבד אנחנו לא נוכל לעשות כלום, אנחנו צריכים להיות סימביוזה של מיליון חלקים כדי להניע את העולם הזה, אחד מייצר רייטים, אחד מייצר שעונים, אחד מייצר מנופים כדי לבנות יותר מהר. אמרת יפה, רק תרשה לי לחדד את דבריך, לאדם, האדם הוא באמת חלק מיצירה כללית, כמו שאמרת, כל אחד הוא בורק, הוא חלק מהמערכת. אני צריך אותך, אתה צריך אותי, כולנו צריכים את הרופא ואת המהנדס, כולם יש להם תכלית בבריאה, כל אדם מועיל לעולם והעולם מועיל לו. אבל מלבד היצירה הכללית, שזה עולם עם מיליארדים של אנשים ובעלי חיים וכו', לכל אדם ואדם יש גם תכלית ייחודית בעולם. ייחודי, ברור, שאם הבורג הקטן הזה לא יהיה במערכת, ודאי, אז עכשיו, כל המערכת תתפרק. על הדברים האלה אנחנו עוד נדון בהמשך, אני מבין, אבל רק עוד פעם, נקודה כזאת שצריכים להבין. כל מה שדיברנו עד עכשיו זה בכלל לא סוגיה דתית. לא. זה סוגיה של סיני וערבי והודי וישראלי ופרסי ואירופאי. כולם שואלים את השאלה הזאת. יש יצירה בעולם הזה, יש ערים, יש עצים, יש בעלי חיים, ציפורים, יש מוח, יש קיבה, יש דברים. הדברים האלה הם מאוד מתוחכמים, הם עובדים בסיכרון מדהים. כל העולם הוא בנוי בצורה מדהימה, יש חמצן בכל מקום, מים בשפע. כל מה שאדם צריך נוצר עבורו, הוא יוכל לבנות בתים, וכל מה שיש לנו היום, אתה יודע שכבר חומרי הגלם היו מצויים עבורנו, אם זה זהב, נחושת, כל הדברים האלה. ממילא אדם בר דעת מבין, יש יצירה, ודאי שיש יצרן. ככל שהיצירה יותר מתוחכמת, זה מעיד את גדלותו של היצרן. ומעולם לא מצאנו בעולם שום יצירה ללא תכלית. אין כזה דבר, אם שואלים את הנגר, תגיד למה עשית את הכיסא, לא יודע. באמת אין לי תשובה, אין כזה דבר. עשיתי כיסא כדי שישבו, שיהיה נוח, שיהיה משענת, שאפשר להישען. הבנת? כל דבר היצרן יוכל לומר לך מדוע הוא יצר את היצירה. מחשב חוסך הרבה זמן, עושה לנו הרבה פעולות שהיינו צריכים לבזבז עליהן שנים, בשניות. מכונית, כולם יודעים מה התכלית שלה, משקפיים יודעים מה התכלית שלהם, בגדים יודעים מה התכלית שלהם.